למשפחת ההורים החבא שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. בפגישתנו האחרונה דיברנו על עיקרון הנפרדות. היום נדבר על עיקרון ההתפעלות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על תמר, שאבא שלה אומר לה שילד טוב, או יותר נכון ילדה טובה, גומרת את כל האוכל בצלחת. ואימא של תמר מצטרפת לאבא. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם אומרים לתמר אילו הייתם ההורים שלה? אני רואה שיש לכם הרבה מה להגיד. שמה אימא אחת, מה את אומרת? את אומרת שאימא טובה לא ממלא את הצלחת. מוצחן בעיניי. מוצחן בעיניי. אמא טובה לא ממלאת הצלחת. ואתה אבא, מה אתה אומר? אתה אומר שתאכל כמה שתרצה, זה עניין שלה. אני מסכים איתכם ב-100% הורים. תגידו לי, הורים יקרים, בשביל מי תמר אוכלת? אמא של תמר את איתנו? תמר אוכלת בשבילך או בשביל עצמה? אם תמר אוכלת בשבילך, אז באמת היא צריכה לגבור הכל בצלחת ולרצות אותך, כדי שלא תזרקי אוכל לפח ותחשבי שהאוכל טעים. אבל אם תמר אוכלת בשביל עצמה, היא צריכה להקשיב לגוף שלה, לרגשות שלה. אוקיי? ואם תמר אוכלת בשביל עצמה, היא צריכה להיות מסוגלת גם להגיד לא. ואתם הורים יקרים צריכים להתפעל מהילד שלכם שמצליח להגיד לכם לא. אחרת גידלתם בבית כלב מעולף. הורים יקרים, ילד שעוזר לאחותו ילד טוב? לא בהכרח. הוא ילד טוב אם הוא יכל גם להגיד לא, והוא עוזר לאחותו מתוך בחירה. אבל אם הוא מרגיש שאין לו בחירה, אז הוא ילד צייטן וחסר אישיות. ואתם ודאי לא רוצים ילד כזה. הורים יקרים, אני האחרון שאומר שלילד מותר לעשות כל מה שהוא רוצה, ובשביל זה יש לנו תקרון התקיפות. אבל אליי מגיעים לקליניקה ילדים לפעמים, בשנות ה-20, מבוגרים כבר, שהיו ילדים נהדרים, טובים, ואז אנחנו מגלים שכל הילדות שלהם הייתה זיוף. הם לא יכלו לבטא את עצמם. הם היו חייבים לגמור את האוכל מהצלחת. ועכשיו, הורים יקרים, אני רוצה להדגים לכם את עקרון ההתפעלות באמצעות הקשר שלנו. ההורים של תמר, אתם איתי? ההורים של תמר, אני מתפעל מכם. אתם יודעים למה? כי אני מדמיין לעצמי איך אתם מתפעלים מתמר שלכם. והיא אומרת, אני לא רוצה לאכול יותר, ואתם מתפעלים ממנה, שהיא אומרת לכם לא, ואוכלת כמה שהיא רוצה. ואתם אומרים לה, איזה יופי שאת שומעת בקולך ולא בקולנו. בעניינים האלה ובעוד עניינים. ואני מתפעל מכם עכשיו כדי שאתם תתפעלו מתמר, כדי שתמר שלכם תוכל להתפעל מעצמה ולבטא את עצמה. ותמר שלכם תהיה ילדה מוצלחת. עד כאן, הורים יקרים, עיקרון ההתפעלות. וזכרו, ילד טוב מי זה? ילד שיודע לבטא את עצמו ולהגיד מה שהוא רוצה. ומה הטיפ היומי? אתם זוכרים שדיברנו שכדאי לבקר לא את האישיות של הילד, אלא את ההתנהגות שלו. כי את ההתנהגות אפשר לשנות, את האישיות קצת קשה. אותו דבר בקשר להתפעלות, הורים יקרים. מה דעתכם על אימא שרואה שהילד שלה בונה מגדל נורא יפה מאבנים ואומרת לו, אתה נורא מוכשר בלבנות מגדלים, אתה נורא מוכשר. לא כל כך מוצלח, הורים יקרים, לא כל כך. עדיף שהאימא הזאת הייתה אומרת לילד, איזה מגדל יפה. איזה יופי. חשוב, הורים יקרים, שתעודדו את המעשה של הילד שלכם ולא את האישיות שלו. כי אם אתם אומרים לו, אתה נהדר בבניית מגדלים, אז הוא לא צריך להתאמץ. זה האישיות שלו. אבל אם אתם אומרים לו, המגדל הזה נהדר, הוא רוצה לבנות עוד מגדלים נהדרים, והוא יצטרך להתאמץ בשביל זה. לכן, הורים יקרים, תמיד, גם תבקרו וגם תתפעלו מההתנהגות, מהמעשה, ולא מהאישיות של הילד שלכם. אין לכם זכות לתת הילד שלכם ציונים, אוקיי? אבל כן, יש לכם חובה להתפעל מהדברים היפים שלו. אז אל תגידו לילד שלכם שהוא חרוץ או עצלן, בלגניסט או מסודר, אוהב ללמוד או לא אוהב ללמוד. אל תקבעו את עצמכם ואותו בתוך כל מיני דברים שאחרי זה תצטערו עליהם. אם תגידו שהילד שלכם חרוץ, מחר אם לא יתחשק לו ללמוד, הוא ירגיש רגשי אשמה. הוא שבוי בדימוי שנתתם לו. ואם תגידו לו שהוא עצלן, הוא יכול או להיפגע או להאמין בזה גם. הורים יקרים, תעזבו את האישיות של הילד שלכם. תפרגנו לו למעשים שלו, להתנהגות שלו.
עד כאן הורים יקרים הטיפ היומי, זכרו, תתפעלו ותבקרו את המעשה ואת ההתנהגות, תעזבו בשקט האישיות של הילד שלכם, היא שלו ולא שלכם. היום דיברנו על עיקרון ההתפעלות, מחר נדבר על עיקרון האמפתיה. מחכה לכם להתראות.